צריך להחזיר טובה תחת טובה. הרב שברך הוא לא הרב חידה, נכון? כן. חידה, יש לנו שלושה רב חידה. רב חידה מפורסם הידוע. יש הרב חידה בחיים יוסף דוד הלוי. רבי שמחר היה לנו שם, קוראו הרב חידה בה. עכשיו חזרנו למקור, חידה באלף. חוסך אמר רב יודע דעת, יקר רוח איש תמונה. זה פסוק במשנה. מי שמדבר פחות, יודע דעת. ראשי תיבות חידה. חוסך אמרה ויודע דעת. מסעתי דבר מאחד של הרב חידה, הוא מספר במעגל תום, בא אליו זקן אחד, שרד עם השמשור במשה, הביא לו את אתרוג מכוער, מלא נמשים, מלא בעיות, כל הדברים. אמר לו, אני אומר שהוא כשר. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אם יגיד לו שזה פסול, יאכל אותו. מה יעשה? אמר לו, זה פרי סדר. כאילו הייתה השאלה, אם זה יתרוג או לימון, אם זה יתרוג. תודה רבה. זה, לדעת איך לדבר עם כל אדם, זה מיוחדות. הרב חידה יודע להסתדר עם כולם. כן. ובכן רבותיי, פרשת בראשית. אתה צריך. לא צריך, אני יודע מה כתוב פחות או יותר. זה אני בטוח. פרשת בראשית מכילה 1,556 שנים. איך אני יודע? יש ספר סדר עולם שחבר אותו רבי יוסף בן חלפתא, ככה הגמרא אומרת. מה נתן סדר עולם? רבי יוסף, הוא מתחיל במשפט כזה. מאדם עד המבול 1,000 שנים. אומר גאון אבי סמה התחיל ממלמי אדם, אמר בריאת העולם. למה מי אדם? איך אומר עד המבול, בלי מילת מי אדם. אמר מי אדם רמז את השם שלו. מי אדם עם הכולל גמטריה יוסי. רמז, מחבר רבי יוסי. אז מי אדם עד שנת המבול 1,656 שנה. מתי ירד המבול? כשנוח היה בן 600. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מאיים על הארץ. ופרשת בראשית כתוב בסוף ויהי נוח בן 500 שנה. כלומר פרשת בראשית מגיעה עד 100 לפני המבול. דהיינו מכילה פרשת בראשית 1,556 שנים. כל התורה כולה מגיעה עד פטירת משה רבנו. מתי נפטר משה רבנו? שנת 2000 פתח. סימן הדבר, ישראלנו בפתח שדר ישראל להיכנס. בפתח. יש אומרים עוד שנה, לא משנה. אז בראשית מכילה יותר מכל התורה כולה. השנים שנזכרו בפרשת בראשית, 1,556. ומשם עשו בתורה פחות מ-1,000 שנה. מה זה אומר? פרשת בראשית מכילה כל הדברים העקרים שצריך יהודי לדעת. עקר היא האמונה, חלפור חורי ומשגיח, תן שכר ועונש, הכל כתוב בראשית. אומרים, התינוק, מה השנה שאדם לומד בית הרם כולים מהחיים שלו? אחד אומר מגיל 10, אומר לו 13. השנה הראשונה של התינוק לומד בית הרם כל החיים שלו. השנה הזאת הוא לומד לראות, לומד שצורך משהו עושה רעש, לומד שמזהה את הקולות, הקול של אבא, הקול של אמא, הקול של סבא, אחלה זו הדרך. הכל לומד בשנה הראשונה. היה מעשי ידוע של הרמב״ם, הרופאים באו למלך בזמנו, סלאח א-דין. מישהו זוכר אותו? את הרמב״ם כולם זוכרים. סלאח א-דין רק מי שקורא היסטוריה ושם בראש שלו, סלאח א-דין. הוא היה מלך חזק, שהוא כבש ארץ ישראל מידי הצלבנים וכו'. הרמב״ם היה רופא שלו. באו אליו, אמרו, שמע, זה לא יפה. הוא ערבי, הוא יביא רופא יהודי, לא יכול להיות. אמר, הוא חכם יותר מכולכם. מה פתאום? חכם יותר מכולנו? בואו נבדוק. ישב הרמב״ם איתם, יש לו ברירה, שלושה עם שלושה לילות. שואלים, עוד משיבים, שואלים, ומשיבים, שואלים, משיבים. עשו עמדו על נקודה אחת. האם ניתן להחזיר מאור עיניו של אדם שהוא עיוור מלידה, או שאי אפשר? הרופאים אמרו, אפשרי. הרמב״ם אמרו, אי אפשר. אם הוא נולד עיוור, אין לנו מה לעשות. רק אם הוא נולד רואה ואחר כך קרה לו משהו, אפשר לטפל בו. אמרו, בזאת בחינו. עכשיו אנחנו נוכיח שאפשר לרפא עיוור מלידה. טוב,
מתי תוכלו את זה? מאוד כמה ימים להביא לנו, להביא כאן לפני המלך ילד עבר מלידה, הרמב״ם יבדוק אמר אי אפשר לרפא אותו, אנחנו נרפא אותו. או אם ככה, אתם חכמים יותר מהרמב״ם. נחליף אותו, בסדר. הלכו לאיזה כפר נידח במצרים, עשו שם איזו משפחה שהילד עבר בגיל 6. אמרו, אם אתם רוצים להחזיר את מאורעיניו של הילד, לטפל בו, כן, בשמחה רבה. אם כן, תגידו למלך שזה עבר מלידה. אמא שומעת? כן. אבא שומע? כן. השכנים, כולם תודעו להם. במידה ויוודע למלך שהילד הזה אינו עבר מלידה, נחזיר אותו יותר גרוע משהיה. לא, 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 לא. אם תוכלו לעשות אותו, כמה צריכים לשלם? בחינם. זה בשביל לקחת מקום של הרמב״ם, מוכן מה עושות הכל. בחינם. אז לאחות את הילד הזה, שאל אותו המלך, איך אתה? אמרו, מעולם ראיתי שמש. אומרים לי שיש שמש יפה, והוא לא יודע, רק שחמה. אבל איך הסבע שלה? לא מכיר. איך אתה לבנה? לא מכיר. לא יודע כלום. שום דבר. עבר מלידה, שאל המלך חקר את אמו ואת אביו ואת המכירים אותו, זה עבר מלידה. הרמב״ם, מה אתה אומר? לא, עבר מלידה אין מה לעשות. אבל אנחנו יודעים לעשות. הלך וטפל בו, טיפלו בו הרופא, ואנחנו מתחבוש על העין, אחרי יומיים שלושה פתח את העיניים. או, התחיל לטפל על אביו ועל אמו, אבא, אמא, אבא, אמא. אמא, זה כאן המלך. אה, אדוני המלך, זו סליחה. נו, הרמב״ם, מה אתה אומר? הרמב״ם אומר, לא, אני לא חושב. זה לא נכון. מה אתה, מכחיש את כולם? חכו שנייה. אני הולך, אני לא בורח, בוא איתי. שני שוטרים. עם מזיקים, בבקשה, מה אכפת לו? אנחנו הולכים לחנות שמוכרים ניירות צבעוניות של שמביאים אותם בחגים וכדומה, בשמחת תורה. טוב. הלך הרמב״ם, קנה כל מיני צבעים, אמר, עכשיו אתה רואה טוב? אמר, כן, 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 אדוני הרופא. אמר, עכשיו תגיד לי מה זה? אמר, זה אדום. ומה זה? זה שחור. ומה זה? זה ירוק. מה זה? זה סהוב. הרופאים ברחו. למה ברחו? אתה יודע למה ברחו? מתי למד את שמות צבעים? מתי למד? לפני כמה דקות הורידו לו תחבושת, פתאום כבר הוא יודע לזהות אותם. מתי למד אותם? טיפשים, רשעים, שקרנים, קרא להם, בואו. כולכם תיכנסו לבית סוהר 6 חודשים, על ששקרתם לפני המלך. זה סיפור, קראנו אותו, שמר אותו כמה פעמים. פעם הייתי לא הולכים בית חולים, תבשל מ"א, בלינסון. אז בליל שבת, כולם הולכים לטלוויזיה, כולם הולכים. ויש שם על ידי זקן אחד תימני, נעים הליכות, אמרתי לו, תדע לך, לולי הרמב״ן, אתם הייתם ערבים. מה? מה פתאום? אתה יודע? לולי הרמב״ן שכתב לכם ספר גרטימן, עודד אתכם, ירים אתכם. אתם הייתם, שומרו תורה מצוות, גרט אחת של הרמב״ן, הועילה ל-800 שנה. מאז הרמב״ם כתב אותה, עברו 800 שנה, ועודדה אותם. הרים אותם על הרגליים, על טוב, על שורשי האמת יעידו גזעיהם, ועל טיב המעיינות יסהידו נובעיהם. זה הלשון של הרמב״ם בהתחלה, כל האיגרת כתובה ערבית. אבל הכותרת כתב אותה בעברית, על שורשי האמת, האמת, שור שלה באדמה. איך נדע שזאת אמת? הגזעים. הגזעים שהם מעל האדמה, הם מעידים על השורש. ועל טיב המעיינות, אם המעיין הזה טוב או לא טוב, יעידו נובעיהם. אם המעיין הזה נובע מים קרים, חיים, נוזלים, אתה יודע שמעיין טוב. חכת הלשבח עד לתימן. אז ליל שבת, בואו נספר סיפורים. סיפרתי לו את הסיפור הזה על הרמב״ם, בינתיים נכנס הרופא. הרופא חושב, כאן יש דוסים, מרובעים, סגורים, חסומים, לא רואים כל מה שיש שם, איזה טלוויזיה. אתם יודעים כבר עולה טלוויזיה בגמטריה, עולה 77, עבור הזרה, עין זין. כי בפעם הרגו איש, פרוסת המקר, ארור, הפעם כעס. אם ראית, אלה שמתקוטטים בסכינים, כעס, כי טלוויזיה. טלוויזיה משגעת אותם, כל המראות, נגעים כולם, רואים שם. טוב, אז אמרתם, אנחנו מספרים סיפור. על הרמב״ם, רז, זה סיפור יפה. אתה תגיד לי, האם מתקדם העולם או לא? האם יכולים לרפא עבר מלידה? אמרתי, לא. למה? אמר, משום שהילד קונה כל המוחשים שלו, כל הדברים שלו, רק בשנתו הראשונה. בשנתו הראשונה, הוא רואה, שומע ושם לב. אחרי השנה הראשונה, כבר הוא מסוגר. תפתח לו את העיניים,
אז אתה כמו חרטום ממצרים. רואים אלא אתם הרואים, שואל למה שומעים. אז השנה הראשונה חשובה ביותר. אותו דבר בתורה, פרשה הראשונה של התורה, יש לה ערך מצד האמונה יותר מכל הפרשיות כולם. למה? משום שפרשה הזו אתה לומד שיש בורא לעולם, שהעולם לא נברא ממפס, אתה לומד שהוא משגיח, תופס, קין, אהבל אחיך. איפה הלכת? למה ברחת? ויקרא השם לכן אדם לא יקרא. תופס שיש כל דבר ודבר בהשגחה. בדורנו היה אחד שמו בוש, ישנה בוש. פעם אמרתי, מלחמת המפרס, וכה בתחו אבותינו, בתחו ותפלטימו, אליך זעקו ולמלטו, וכה בתחו ולא בושו. בתחו בכה, מלחמת המפרס, ולא בושו. למה בושו ברבים? שני בוש. לא בראשון, לא בשני. הכל בא בדרך נס, לא בדרך הטבע בכלל. כל מה שהם מלחמת המפרס. והמלחמה הסתיימה ביום פורים בבוקר. למנסיח על הילת השחר מזמור דוד. אומרים את המזמור הזה, ואז מלחמת המפרס הסתיימה. אז בוש הזה, בוש הראשון היה בסדר. השני היה לא נורמלי. לא אוהב ללמוד, לא כלום. יש לו כל הזמן הולך לחווה של אבים, ורוכב על הגבלים ועל השברים, וזה דיו, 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 זה מה שיודע. דיו, דיו. אבי אמר, זה מז'נון בן אדם הזה. אז תלחת אותו בן אדם. הביא לו כומר, אמרו, תלמד את הבן שלי, תנ"ך, בלי הברית החדשה, תנ"ך, תנ"ך, שילמד וידע שיש בורא לעולם, שיש משגיח בעולם, שיש השגחה בעולם. טוב, למד אותו. לא ידעתי. פתאום רואה סדום בעמורה, נעין שום. אנשים במצרים, נעין שום. לא ידעתי, חשבת העולם הפקר, הפקר במיוחד אמריקה, כל הפקר. התחיל לחשוב אחרת. שאחר זמן היה ויכוח, היה התחרות בינו ובין מישהו, שמואל גור, מי היא נשיא המדינה, נשיא ארצות הברית, אז אספו קולות בלי סוף. הוא היה יום הבחירות, אחר כך הלך לחווה שלו, הוא אמר, תשמע, תעקוב, מה אכפת לי? מה שכתוב עליי זהו. אם כתוב עליי שאני היא נשיא, גם בלי שום עסקאות. והשני ישב ימים ולילות, סופר וסופר, ספירת העומר, ספירת הקולות. היא עשה שדם חבוש. אחרי שהיא עשה בוש, חיפשו את זה בתורה. מה עשו בתורה? האחד בא לגור וישפוט שפוט. בא לגור, שמעתי את אלגור. א' של בא, לגור זה אלגור. ומכאן יש ב' של בא לגור, בא לגור מקף, וישפוט שפוט ו' שין. ראשית תיבות בוש. בוש מקיף את אלגור. לא עשו לו אלגור כלום. לא תחשבו שבוש היה חכם גדול. אולי היה חכם גדול. פעם אחת אמרו לו, כבוד הנשיא, תדבר מה שאמר. לא הכנתי. תגיד משהו, אמר רב אחריך, אין בו כלום, מה לעשות? אין מה לעשות. רבי ניסן פינסו, עליו שלום, אומר, אמריקה, רוב האנשים שם, לא יודעים כלום, קוראים לזה ביידיש, עם ריק, עם ריק. זהו, גם הנשיא שלהם. אבל אמונה, יסודות של אמונה, תורה מלמד אותנו אמונה. ראיתי פעם בספר שהיה פילוסוף אחד גרמני, שהיה אנטישמי. אבל אמר, אם אתה רוצה לחנך בן אדם, שיהיה בן אדם ישר ואמיתי וטוב ושלם, הבן אדם מושלם, יש ספר אחד, תורה נביאים כתובים, תנ"ך, זו, עשה אותו בן אדם. כשלומדים תורה, זה הספר הכי טוב בעולם, איך הרמב״ם קורא לו, הספר אשר האיר מחשקי העולם. לא צריך שם ספר אחר. הגמרא בשלמות את ההלכות, אבל היסודות של האמונה, לומדים אותם כאן. לכן נדבר על זה. למה נדבר על זה? משום שהיום בעוונות בישיבות, שאלה קטנה של אפיקורסות, לא יודעים לענות. לא יודעים מה לעשות, לא יודעים. באים לשאול, אחד כתב לי מהצפון, אמר לי, אני חסיד. אני חסיד, אבל הדברים שאומרים באמונה מחזקים אותי עד מאוד. כי יש לנו שאלות, אנחנו הולכים לרבנים, אסור לשאול, אסור לשאול מה עושים. אז השאלה נשארת בלב, אי אפשר. צריך לענות, צריך להבין. טוענים היום, שהעולם בא מאליו, זה שיגעון, העולם לא יכול לבוא מאליו. ומי הרמב״ם סברו שהעולם קיים מאז ומתמיד, אין לו התחלה. שהרמב״ם מוכרח להוכיח מי מסובב את הגלגל, מוכרח שיש לו מסובב. היום אין גלגלים, גלגלים עפו כולם. הכוכבים שטים באוויר. זה רעיון שעלה אותו רבי שמעון בר יוחאי במדרש. אמר שטים הם באוויר, ואין בריאה יכולה לדעת כלום. אבל, אדרבה של עוד יותר. מי מזיז כדור הארץ? מי מזיז אותו? אומרים ככה הטבע. לא, ככה לא הטבע. המדע החדש
מודה שיש התחלה לעולם. יש איזה ספר שקניתי אותו בפריז, בבית מסחר ספרים קולמו, באילון תפשן למד, ב-48 שנים. המשפט הזה, אני לא אשכח אותו, חפשתי אותו מחרום, מסעתי אותו. הוא אומר ככה, מדעי הרוח שואלים, האם הייתה התחלה לעולם? מדעי הטבע משיבים זה אחר זה. האסטרונומיה, כן. הפיזיקה, כן. הגיאולוגיה, כן. הכימיה, כן. כולם יודעים שיש התחלה לעולם. המחבר של הספר היה אדם ירא שמיים. הוא היה יקי, היקים חייבים ללמוד מדעים. רב שם לא יכול להתמנות עד שיהיה לו דוקטורט אחד או שתיים. זה נקרא דוקטור אהרון ברט. במקום אחר הוא מספר שאביו היה ירא שמיים, היה מורה לספרות שמיות באוניברסיטה שם בברלין. ביום שבת לא קורא שני מקרים אחד תרגום. למה? שיקרא את התרגום יתחיל לעשות השוואות. זה ארמית, וזה אשורית, וזה ערבית. לא, אני כבר חושב על דברים של חול. קורא שני מקרים אחד תרגום או ביום שישי או אחרי שבת. זה חסידות, זה לא פשוט דבר הזה. אני קורא, בא אליהם עכשיו, מה נעשה לה? אגרש אותה. לא, הוא היה נזהר בדבר הזה. דרך אגב, מישהו כתב שאפשר לקרוא שתיים וחצי רבעי התרגום של בראשית מתחילת השבוע שעבר, זו טעות. למה? משום שעדיין הוא קראנו זאת ברכה. כשנגמור זאת ברכה, אין לכן מי. מרן כתב שאתם יכולים מתחילת השבוע, לא מדבר על שבוע כזה, מדבר על שבוע אחר. שבוע שמתחילת שבוע כבר אנחנו מתחילים את הפרשה. ולגבי פרשת בראשית, זמן אחד יש לנו יום שישי אתמול, יום שבת, אפשר גם לקרוא למחר מחרתיים, להסתדר כמה שיותר, לא לפספס שניים אחרי התרגום. גמרא מבטיחה, כל משתים פרשת המסבור, מאריכים לו ימיו ושנותם. היה חכם אחד בג'רבה, שהוא היה דיין, והיה סוחר, והיה למדן, למדן חריף מאוד, שהיה רב ראשי לתונס אחר כך, רבי מרדכי מאיר הכהן. שנה אחת, לא היה לו זמן לקרוא שם מחרת התרגום. הסתגר בחדר יומיים שלושה לפני כיפור, מהבוקר עד הערב, קרא כל התורה כולה. אז הוא זכה לחיות 88 שנים. מעולם לא הביא רופא הביתה, שיש לו איזה כאב, אז הוא קורא לאשתו, שתעשה לו כוסות רוח. אסף רוח בכוונה. כוסות רוח מוסר לו את ההסתננות ונגמר הסיפור. שמוע דברי חכמים. אז עכשיו, לא כמו שאמר, מתחילת השבוע. עכשיו, מה רואים כאן? דוקטור זה ברט, כן, קראתי את הדברים שלו. הוא היה אומר, כל המדעים יודעים היום שיש התחלה לעולם. אלא מה? יש להם הסברים אחרים. איך התחלה? הכל הולך בדרך הטבע. איך התחלה? אז אומרים, יש כמה מיליארדים. פעם אמרו כמה מיליונים. כך אמרו מיליארדים. אחר כך אמרו 15 מיליארדים, והחשבון נע בין 15 מיליארד ובין 30 אלף שנה. זהו, כל אחד אומר מה שרוצה. הרוצה לשקר, רחק תדעה. תגיד 15 מיליארדים, איך התחיל העולם? התחלנו להתחיל פתאום, איך התחיל העולם? תפוסס ועשו בני אדם חיים וקיימים וחושבים, ועשו כוכבים מסובבים בעגליהם, ועשו בעלי חיים, והכל מסודר יפלי. אפילו מנורת לילה לומדים מהתורה. בבוקר ממשלת היום, כוכבים לממשלת הלילה. אפילו איך עושים ניתוח שמרדימים את החולה, לומדים מהתורה. ויפלא שהם לוקחים תרדימה על אדם הישן, וכך על מסרותם. איך התחילו עניינים? לא יודעים להסביר. התחילו עניינים, יש בורא שמסדר את הכל. אם הדברים היו נוחים בלי סדר, לא שואלים. זה ערבוביה. אבל אתה רואה, הכל מסודר. הכל מסודר. אתה יכול למנות באדם 100 מיליארדים של תאים, קוראים DNA. DNA כתוב בתהילים. דברי נפלאותיך השיחה, זה DNA. וכל כך בחוכמה עצומה, זה בא מאליו. נקח דוגמה. אם אתה רואה שיר שנכתב במשקל, בחרוזים, ושמע ראשי תיבות של המחבר. אמר לו, מי אמר שכתב אותו המחבר? באזיל כתב, כתב עוד, אחר כך עוד, אחר כך עוד, אחר כך עוד, ועשה השיר הזה, עשה העגל הזה, איך יכול להיות? ואיתך איך הדבר הזה. ודאי שיש פה סדר. נקרא הדוגמה בסליחות שאמרנו לא מזמן, שם הרעלים מעלה, אומרים השם אדון, בחירי סגולה עולים ואומרים שם אלוקים. אחר כך גלגלים מעלה, אחר כך דגולי סגולה, אחר כך המוני מעלה.
שימו לב, שם יש ראשי תיבות. הרי למעלה זה א', וחלק סגולה ב', גלגלי מעלה ג', לגולי סגולה ד', המון למעלה ה'. אחר כך כתוב ישראל בשרתם וגלותם, חסר לנו עוד. אז צריך להגיע, וי ישראל בשרתם. אתה לא יכול לומר, זה במכרה בא. מכרה, יש לך 22 אותיות. אז הפעם ראשונה באלף, בסדר. פעם שנייה, יש לך 22 אפשרויות. פעם שלישית אותו דבר, פעם רביעית אותו דבר, פעם חמישית אותו דבר. 22, כפול 22, כפול 22, כפול 22. זה 250 אלף אפשרויות. פתאום בא בדיוק א', ב', ג', ד', ה'. אתה יודע שזה נעשה בכוונה מכוונת. אותו דבר, אתה רואה טעמים, אתה רואה סדר. קל החומר, בריאה הכי קטנה בעולם, יש בה חוכמה אינסופית. זה לא יכול להיות בלבד. יש מי שהוא בונה את הכל, שעושה את הכל, מכין את הכל. רק הם לא יכולים להודות. אם יודו, אז יש תורה, צריך לשמור מצוות. שילכו בחושך ובאפלה. יש מזכיר ומעניש לעולם. יש שופט בעולם, שהוא גם הפך את העולם כולו, אחרי שעברנו שואה איומה, נתן לנו ארץ ישראל. ארץ עדיין לא מכירים, אבל לאט לאט הכירו. אלפים ורבבות חוזרים בתשובה, משום שהם יודעים באמת. פעם אמרו, מי שחוזר בתשובה, מה קרה לך? קרה לזה דבר? אז אני לא, הם חוזרים בתשובה. למה חזרת? אני מרגיש את האור בתורה. יש אור בתורה, יש אור. אתה קורא בתורה דברים, אתה מתפלא. הנה, למשל, בחורים בישיבה, סיפר לי מישהו, שהתקשו בפסוק, ובוקע חלון הרקיע. מה זה חלון הרקיע? יש חלונות ברקיע? אין דבר כזה. מישהו יצא, חזר בשאלה, פני השאלה הזאת. סיפר מישהו שדיבר ברדיו, למה ידרדם? בגלל הדבר הזה. לא היה מי שיענה לו. זו השאלה הכי קלה בשאלות. יש ספר שכתבו אותו יותר מחכם גדול בימי הגר"א. בעילום שם, שמו ספר הברית. חתם סופר אמר, המחבר של הספר, פטר אותי מלכתוב ספר בנושא הזה. חתם סופר יכול לכתוב ספרים בנושאים האלה. אמר, חשב לכתוב בנדעים, לכתוב חוכמות, ומה שידעו אז ב-200 שנה. אמר, ראה את זה, אמר, ברוך שפטרני, שיעשה ספר בתו קוף נון זין, אז אמרו עליו, חלמר חבר אותו חכם המפורסם בברלין, שאני אומר חבר אותו הגאון המפורסם בווילנה. מה מחבר? מה? לא זה ולא זה. באו אנשים, גנבו את הספר, שינו בו, עשו בו שמות, אז המחבר אמרו, עשה נדר של גלית שמו, עכשיו עשה אתרה. תפיסו אותו פעם שנייה וגלית שמו. פנחס אליהו בווילנה. שם מביא את השאלה הזאת של בוקע חלון הרקיע, שבגללה אחד מתלמידי הישיבות יידרדר. יש לו שתי תשובות. תשובה אחת פשוטה מאוד, שכל אחד יכול לומר אותה. זה לפי מראה העין, אתה רואה ככה. יש לנו בגמרא, דיברה תורה בלשון הוואי. דיברה תורה בלשון לא מדויק. איפה ראינו? ערים גדולות ובשורות בשמיים. יעלה על הדעת שיש ערים בשמיים ושם גרים, סיחון עוג, איך אפשר להיות? אין דבר כזה. ויש עוד פסוק, ותבקע הארץ לכולם, בתחילת מלאכים א', הארץ נבקעה, אז אדוניה והחברה כולם, תעבור שם כמו קורח ועדתו, כבר מרוב הרעש, מרוב הסרקות, תבקע הארץ. גם בצרפתית אומרים היום, לא אומרים השם שוקעת, אבל השם שהלכה לישון. מדברים כל יודעים, בצרפתית, השם שישנה. מתי השינה? מתי יש את הרגע לישון? אין הרגע לישון. אבל זה שפה, נקרא בדרך משל. ועוד פירוש על פי הקבלה, והם יש לנו עוד פירוש. מה הפירוש? עמוד השחר בבוקר, שם יש עמוד השחר, מאיפה בא האור הזה של עמוד השחר? ומהשמש, השמש עוד לא ענתה, עוד לא ענתה על האופך. אז שעה ורבע לפני זריחת השמש, יש לך כבר עמוד השחר. איפה עמוד השחר הזה? אז הסבירו שיש דבר שנקרא שבירת קרני אור. מה זה שבירת קרני אור? זה דבר שניסיתי כמה פעמים. תקח צלחת עמוקה מעט ותשים בה מטבע. תחת המטבע תשים דבח של יזוס. ואתה תשב, תסתכל. תסתכל, תסתכל, עד שהמטבע יתרחק מעינך. כבר אתה לא רואה אותו. הרי שאתה רואה אותו, תגיד למישהו שיש פה קצת מים בצלחת. פתאום המטבע עלתה.
עלתה? איך עלתה? מטבע עדיין דבוקה למקום שלה. איך אתה רואה עכשיו את המטבע? תחילה מטבע אתה מחוסה. פתאום המטבע עלתה ואתה רואה אותה בעיניך. הסבירו כך. האור שאנחנו רואים, זה לא האור יוצא מן העין. פעם חשבו שהאור יוצא מן העין החוץ, הפוך. האור יוצא מהדבר המואר מגיע לעין. קרני אור. עכשיו קרני אור שהיו בסלחת של המטבע הזה, היו מחוסים כי הרחקנו את המטבע עד שהדופן של הצלחת כיסתה את המטבע. אבל יש כלל, קרני האור שיוצאים מכל דבר מואר, כשהם עוברים מסביבה דחוסה לסביבה יותר אוורירית, יותר עדינה, נשברים בדרך. או מסביבה דחוסה לסביבה שקופה או הפוך. עכשיו, כשהשמש זורחת בבוקר, היא נמצאת באטמוספירה שהיא דקה מאוד. אומרים גלי האתר, גלי האתר, שבא מהאתר אלינו לאטמוספירה של כדור הארץ, נשברים הקרניים ועוברים אלינו. השמש עוד לא עלת, אבל היא קרובה לעלות, מתחת לאופך. שעה ורבע מתחת לאופך. אבל היא שולחת קרניה, כמו? זה זכות שלה. שולחת קרניה, קרניים ידעו לו. שולחת קרניים שלה, אבל כל הזמן לא ראינו אותה. אבל כאשר היא מתקרבת, הקרניים האלה עוברים דרך הסביבה שמה, שהיא עדינה מאוד, שהיא אוורירית ושקופה, חלקם מגיעים לאטמוספירה של כדור הארץ ונשברים ובאים לעיניים שלנו. זה הסוד. זה למה השם עשה דבר כזה? כי אם אדם נמצא בחושך, פתאום הגע האור, יכול להתעבר. צריך להיות כל דבר לאט לאט. המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. מה זה ברחמים? שאדם יוכל לסבול את האור ולא יתעבר מכחת. כותב בספר ההוא, אומר, אם אדם נמצא בלילה בחושך, הוא מדליק את האור פתאום, זה לא טוב, צריך לאט, להרגיל את העין לראות. וזה ברחמים, זה כתוב ככה בקסום שערוך. מה זה ברחמים? שכל דבר ודבר ילך לאט. לכן, ויאמר אלוקים יהי אור. האור הולך ונשבר בדרך. המילה יהי, פירושה גם יישבר. כתוב בשער התשובה של רבי יונה, אומר, ואני דניאל נהייתי ונחליתי ימים רבים. נהייתי, פירושה נשברתי. יפרש בזה פסוק במשלי, תאווה נהיה, תערב לנפש. מי שיש לו כוח לשבור את האווה, ככה ערב לו. עמדתי בניסיון. גם פה יהי אור, כוונה שהאור נשבר. יותר מזה, היום יודעים כמה המהירות של האור. אומרים, זו המהירות הכי גדולה בטבע. מה המהירות? 300,000 קילומטר בשנייה. בשנייה אחת. ואז אתה מבין, אתה מרים טלפון לאמריקה, מרחק גדול מאוד, מרחק אלפי קילומטרים. ובתור רגע, ישמע אותך. פריט של כלום. איך זה יכול להיות? פעם לא ידעו את זה. ידעו כמה המהירות של האור? לא יודעים. מהירות של האור הולך בלי סוף. חל אמר אור, גם תראה אין סוף. בלי סוף, לא. יש לו גם כן סוף. אין דבר בעולם שאין סוף. האור הולך במהירות 300,000 קילומטר בשנייה. זה רמוז בתורה. יהי אור, אם נכפיל יוד בהי, והי ביוד, ואחר כך באלף, אחר כך בבא ברש, פסע 300,000 קילומטר. איך עושים את זה? יהי יוד כפול ה' זה 50. 50 כפול יוד זה 500. 500 כפול א', מה זה כפול א'? כפול אלף. 500,000 זה 500,000. כפול ו', 3,000,000. כפול ר', 3,000,000 כפול 200, 600,000,000. אבל 600,000,000 אמה. תורה לא מורדת בקילומטרים. אמה זה 500,000. 600,000,000 500,000. כן. כן, רגע, 600,000,000 חצי מטר זה 300,000,000 מטר. כל 1,000 מטר זה קילומטר, 300,000,000 עשו 300,000. יהי אור, זה המהירות של האור, זה המהירות הכי גדולה בעולם. פעם נסעתי לדרום אפריקה בתשנון א', נסעתי פעם לצרפת 4 שעות, בסדר, שם 9 שעות, שירדתי משם את כולי מסוחרר, איזה סחרחור. הלכתי לרפא את אשתי זכרונה לברכה, שם הרב פויפר עליו שלום. הגענו שם ב-6 בבוקר, עד שהגענו לרופא, קבע לנו את התור לניתוח, השעה כבר 10. אמר לי, אתפלא, תעשה מנחה שתיים. לא, יש עוד זמן להתפלל, תפלל. אבל עמדתי להתפלל, המוח הראש היה מסוחרר.
סחרחורת. התירון יש עלי סחרחורת. מה? 9 שעות במטוס, ואתה עולה ויורד, עולה ויורד, אך שאני רואה, הכל מסתחרר סביבי. סגרתי, אני מתגמרתי עמידה, אחר כך התחלתי לחשוב. כדור הארץ גם מסתובב. באיזה מהירות מסתובב כדור הארץ? עשה לי שמסתובב במהירות כפולה מהמטוס. מטוס בוינג הולך במהירות 875 קילומטר לשעה. וכדור הארץ הולך במהירות של 1700 קילומטר בשעה. יש לך חשבו לזה. הוא מסתובב על עצמו, 40,000 קילומטר זה הקו המשווה, כדור הארץ מסתובב ב-24 שעות. כל שעה 1,700, 1,666. טוב, אני רוצה לדקדק יותר מדי. אז אני נמצא בכדור הארץ, כולם נמצא בכדור הארץ. מרגישים משהו? מרגישים שהמוח מסתובב? מרגישים, הכל בסדר. רב המטוס הזה, שעשו אותו בני אדם, שהוא הולך במהירות קטנה הרבה יותר, חצי מזה, אתה מרגיש חרחורת, מה יש לך? זה... תן רוגע, וישנתי אחר כך, הכל בסדר. למחרת הלכתי להתפלל, שם בית הכנסת של ספרדים. עכשיו יש שם איזה רב, הרב, שכחתי משהו שלו, לא נקרא, שכחתי, לא משנה. עכשיו, היה שם יהודי, שמו גיל טבעון, בן 29, שהוא למד אסטרונומיה, ועכשיו התחיל ללמוד תורה. זאת אומרת, תגיד לנו איזה חידוש. קראתי בנשמת כל חי, המנהג עולמו בחסד ובריאותו ברחמים. פתאום הרב דיבר רעיון כמו ברק. חסד זה בוינג, כי הוא יחסית לוורבוס, יש עוד מטוס אחר בצרפת, וורבוס מבלבל את המוח. בוינג יותר נורמלי. למה? יש פה מאות נוסעים, אז הוא יותר רגוע, יותר יציב. מנהג עולמו בחסד, בית חסד. חד ברוך הוא מנהג את העולם, מסובב את הכדור במהירות כפולה בוינג. בחסד, בית חסד, בית בוינג. ואפילו אחי, בריאותה ברחמים, רגועים, לא מרגישים שום דבר. אנחנו יושבים כאן, כדור הארץ מסתובב, אנחנו רגועים. זה חוכמה נפלאה, חוכמה נוראה. הוא שמע את זה, אמר, זה פלא פלא. אני חוזר בתשובה, גמרנו. שאל אותי שאלה, מה אפשר לעשות שלא ישן בלילה? אין דבר כזה. תשן, אז תגיע. אמר, לא, שמעתי שהתימנים יש להם דבר אחר, גת, למסיע הלגתית, לא אוכלים אותו, ואז יכולים להתגבר על השינה. אל תעשי כך. לך לישון, תשען, כל שעה שאתה ער, תלמד, זה הכל. לא שמע בכולי. אחרי יומם שלושה, היה מתפלל שם, עושה עמידה, נפל. אתה יודע למה? אמר, כמה לילות לא ישנתי. אתה רוצה להיות מעל הגרה? הגרה ישן שעתיים ביממה. אתה רוצה לישון פחות משעתיים ביממה? אתה עושה שטות. תשען. שמתנן גוף ונשמה. אבל החידוש כל כך יפה, כל פעם שאני חוזר עליו, לא מבינים את זה. מנהג עולם הוא בחסד במהירות כפול מחסד, כפול מבוינג, ובריאותיו ברחמים. להרגיש את הניסים, את הנפלאות בחיים. עכשיו יש עוד המשך, ביום שלישי, תשעה הרדשא, עשם זרע זרע, עשם זרע עושה פירוש, אשר זרע עובו למיניו. מה זה אשר זרע עובו למיניו? יש פירוש נחמד מאוד. כתב אותו רבי דוד עידן, בספר מזכיר לדוד. אומר, הוא למד את זה עם פעובדי אדמה ערבים, בג'רבה. אמרו, תשמע, יש כמה סוגים בתמרים, כמה זינים למניהול זנוי. אומר, אם תקח גרעין שתמר, תטע אותו, לא חייב שיבוא לך כמו אותו סוג בדיוק. לא, תכין יבוא סוג אחר. אבל אם תקח את הגרעין בתוך התמרה ותזרע אותו באדמה, יש לך בדיוק אותו הסוג. אמרו, זה פירוש הפסוק. אשר זרעו בו, אם הזרע עמסה בו, בתוך הפרי, יסלים מניהו, שזרעו בו למניהו. יש עוד המשך, יהי מאור ברכי השמיים. שלוש פעמים כתוב, מאורות, מאורות למאורות, וכולם אין וב לפני התו. מאירת, מאורת, למאורת, אין וב. מה זה אומר לנו? שהשמש והירח, רק השמש יש לה אור. הירח, האור שלו בא מהשמש. הירח אין לה אור, דיתא מגרמא ולמדין. בקבלה ירח רומז לספירה מסוימת, שאלית להם גרמה או למדי. וזה רמוז בתורה. פעם למדתי עם בחור אחד, אחיו של רב שלנו, שמו אליהו בוחניק. עכשיו הוא קורא לעצמו, אליהו בן חנוך, הוא גר באשקלון, הוא גר עכשיו. אמרתי, בוא נלמד עיבור, למדנו פרח חדש, הוא רחן סמן תו כפחית, דע שהירח אין לאור. אמרתי, מה? איך אתה פרח חדש לדבר הזה? למד את זה בצרפתית רק השבוע האחרון, אחרי 6 שנים, 8 שנים, למדנו את זה. טוב, יודעים.
כתוב גם בזוהר, כתוב בגמרא, גמרא כתוב, מי שנולד במזל של לבנה, אין לו שום דבר משלו. מפרש הרב עובדיה עליו השלום במאור ישראל, שבת קנ"ו, בגלל שהלבנה אין לה אור משלה. והתורה רמזה על זה במאורת, מאורת, מאור אחד. עכשיו, הסיום של הפסוקים, וערב הבוקר יום אחד, וערב כולם אותו דבר. חיים לא ידעו שהערב לפני הבוקר. הלילה, היום של התורה מתחיל מהלילה, מסתיים, ביום של מחרת, לפנות ערב. אבל היה חכם אחד שפירש שפוך. אמר לו, וואי, היא ערב. התחלה היה יום, עד הגיע הערב. אחר כך היה לילה, והיה בוקר. כשהיה בוקר, יום אחד נגמר, הפך את העולם. כלומר, התורה, לפי ההסבר שלו, מתחילה מהיום, ומסיימת בלילה. אבן עזרא קיבל פירוש כזה, ועשה על זה איגרת. מה זה מתוקה מדבש? הדפיסו רק את ההתחלה של האיגרת, אבל יש איגרת שלמה. הייתה בכתבי יד, תפיסה לפני 150 שנה. תפיסה הרב גנות שאיברי, וספרו על ברכת החמה. שם הוא אומר, בליל שבת, ב-14 חודש טבת, בשנת 4000, תב קוף יוטית ברית העולם. ואני אברהם, המכונה בן עזרא, ישן בליל שבת, באחד משבע הגבולות, ארנון נושבת. ככה כתוב בתפוסים, איזה ארנון, איזה ארנון. בן עזרא הלך לנחל ארנון וישן שם. בעוד שבע גבולות בארנון, זה לא ארנון, זה ארז. בן עזרא כתב ארז, א' ר' סדי. הסדי, שהיא נפרדת מעל נרד כמו ובנו, ארון. והמדפיס אמר, ארון נושבת, ארנון. מה זה ארנון? וסל ארנון, נחל ארנון, הדהר החרמון. איזה חלומות שלו. זה ארץ נושבת. מה זה ארץ נושבת? היישובים אז היו אומרים שאנגליה זה סוף העולם. למה? ים בלי סוף לגלות אמריקה, אנגליה סוף העולם. לכן קוראים לה, אני תמיד אמרתי אנגליטר. אמרו, אנגליטר זה עיר הבירה של אנגליה, אבל אנגליה עצמה נקראת אנגלנד, ככה כתוב בספר הברית, עין, נון, גים, למד, אלף, נון, דלת. מה זה אנגלנד? אונגלנד, לנד זה אדמה, זווית האדמה, סוף האדמה, בגבול השביעי משבע גודרס נושבת. ואני הייתי ישן ושנתי עריבה עליי, אבן עזרא היה עני מרוד, לא היה לו ילדים, לא היו על ידו, היה בודד, אבל הוא תמיד, איפה שהוא הולך, אומר, השם דברך, הולך איתי. מעולם לא תרגיש בדבריו עניות, לחץ, כלום. את בדיבורים, את ביטויים שלויים אחדים ממנה. יש לי עריבה עליי, ואני פתאום עומד עליי כמרי גבר. הוא אומר לי, קח את האיגרת ששלחה אליך השבת. תודה רבה, ואברך את השם על הכבוד הזה, שהשבת שלחה לי איגרת. אבל בקורי התורים, חם לבי בקרבי. ואמרתי, מה זה? מה עשיתי? מה פשעי מה חטאתי? אני מכבד את השבת כל מחיי. למה כתוב שם דברים כאלה? ומעתיך מה כתוב? עושה שם שיר עם חרוזים ומשקל. אני שבת עטרת דדת יקרים, רביעית בעשרת הדברים. ובין השם ובין מלאה ואני אות, בראת עולם מחודרות ודורים. ולא ירד הזמן, למען יהיה מופית להורים. אני שמרתיך מכל השם. מה קרה לך בזכנותך שבאו אליך ספרים שכתוב לחלל יום שביעי? אני? איזה ספרים? אמר לו, צריר השבת בחלום, אמרו, הוגד הוגד לה, לשבת, שקיבלת פירושים על התורה אתמול, ושם כתוב לחלל יום השבת. לא שמעתי על זה. קם שנתו, רועד בחסות הלילה, הוא עשה בכוונה י"ד בטבת, בסע החודש. כי בסע החודש הלבנה מהירה כל הלילה. אז הוא לקח את הפירושים ויצא החוצה וקרא אותה לאור הלבנה. כבר קבע נרשם שבת. לאור הלבנה, עשה שם כתוב הפירוש המוזר הזה. וערב הבוקר, כשהגיע הבוקר, נגמר היום. הבוקר למחר, או השני, אז מה יעשה לנו? השבת בלילה, אין כלום בלילה, חולין גמורים. איך זה, איך זה? אז קרעתי את בגדיי. כמעט קראתי את בגדי, אמרתי מוטב לחלל שבת אחת ולחלל ישראל שבת עוד הרבה. ונדרתי נדר, ככה לשון שלו, שמוצא שבת לא ישן עד שיכתוב ספר להוכיח שהיום של התורה מתחיל מהלילה ולא מהבוקר. והספר הזה בכתביה נתפס, כמו שאמרתי, לפני 150 שנה. מה ההוכחות שלו? שתי הוכחות, אני זוכר. הוכחה ראשונה מליל פסח. בראשון ב-14 מחודש בערב תוכל למסות עד יום אחד עשרה מחודש בערב. בערב מתחיל עם פסח מהערב. הוכחה שנייה בכיפור. ב-12
תשאל החודש בעיר מעיר, בעד עיר ושביתו שבת תכין. עכשיו לא יודעים איזה בא לפירוש הזה, אבל מה שמעניין, הגרת כתובה בשפה מיוחדת במינה, שם כתוב, ובי כל מעשיו כלי אלוקים. השבת אומרת שהשם גמר כל מעשיו בי. איך ייתכן? גמר מעשיו בי? גמר מעשיו יום שישי. אבל זה כתוב בתורה. וחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. אבן עזרא אומר, הוא צריך כבר לשום פירוש. כלוי מעשה זה לא מעשה. ביום השביעי כבר נגמר, נגמרה העבודה. ואז זה לשתתי. והפירוש הזה כתב כך. עכשיו, היה מעשה בימינו, אדמור מסתמר, ביון מסתמר, הגיע לארץ כמה פעמים. והוא נוהג עם שמה כמו רבינותן. גם לכולה, לא רק לחמרה מוסרי שבת, גם לכולה. בליל שבת אחרי השקיעה, הוא נוסע למקווה. אז איך נוסע למקווה? אדמור, ממש חודש קדושים, איך נוסע למקווה? שם יש לו, אחרי רבינותן, זהו. אז הלך למוספי, ביעקב מוספי. כן, אמר לרב מרדכי אליהו, זכר לא ברכה, אמר, תשמע, הוכיח תוכיח, אפילו מתלמיד לרב, אמר, אנחנו לא תלמידם, נוכיח אותו. איך נוכיח אותו? מה נגיד? אתה מחלל שבת, איך נגיד לו? נוכיח אותו, בואי איתי, אנחנו צריכים להוכיח, זה חובה על הנוכיח. הלך שם, הוא מדבר מבטע עיראקי, אמיתי, אסלי, הוא אומר לו, זכילה, זכילה, מה הוא מדבר? אז הרב מרדכי אליהו, הוא אדם שהוא מבין, האדם שיודע להלוך נגד רוחו של כל אחד ואחד, דעתו מעורבת עם בריאות. אמר, כבוד הרב, פה, בארץ הזאת, עמי הארץ, חושבים ששבת מתחילה מהבוקר, כמו שדחה אבן עזרא. אם רואו כבודו נוסע אחרי השקיעה, אילו כנראה שעוד שבת, כל לילה כולו חול. כל כך עמי הארץ ישתחים, כל כך ישתחים לשם כאלה, אז אני לא אסע יותר, אסע מוקדם. ברוך השם. עכשיו הוכחתי, וגם תוצאה טובה. דעת רבנותם היא מתאימה רק לחוץ לארץ. כל אלה שבאו לארץ, אשכנזים, מוספרדים, כולם. אין כמו רבנותם, אין. המציאות היא נגד רבנותם. למה? רבנותם בצרפת, זה כותב חכם רבי יוסף שוורץ, רבנותם בצרפת, לא רואים את הכוכבים רק 50 וכמה דקות אחרי השקעה. הגמרא אומרת כתה 40 מין, מתאים את 40 מין, 13 דקות, 18 דקות מקסימום. שלושה כוכבים, אין אף כוכב, אין כלום. 18, בעוד 18, בעוד 18, ועדיין הכוכבים לא הסכימו לסיד. רבנותם אמר, לא, יש שעה לפני כן, ואחר כך מתחיל בנשמשות. על פי מה שראו עיני בצרפת, זה דברים פשוטים וברורים קשים. מה שהרב עובדיה אומר, לנהוג כמו רבנותם, זה בתור חומרה. ראיתי כתוב, נשם הרב ניבנצן, תלמיד מובהק של רב וירבך. אמר הרב וירבך, נוהג מוסרי שבת להחמיר כמו רבנותם בשנעה. אבל בגלוי, לא רק זה. הוא אומר שאסור להשתמש בסברת רבנותם לסבר ספיחה. לא מסתכל. כי בארץ ישראל אין סבר ספיחה. אין סבר בדבר הזה. גם הרב עובדיה בעצמו. אומר שהוא לא מחכה עד מוסרי שבת, עד רבנותם. אלא אומר מישהו אחר שידך נר ומברך עליו. אם אנחנו תוסעים כבר רבנותם, זאת אומרת שיש ספק של חילול שבת. אם היהודי חילל שבת, אסור לך לברך על הנר שהוא הדליך. אלא המעשה האמיתי, המנהג מדורי דורות, לא כמו רבנותם. אבל יש היום שיטה חדשה, שהופכים את רבנותם. כמו רבנותם מדבר לא על השקיעה הרגילה, מדבר על השקיעה בעוד השמש על הארץ, אבל השמש נחל שם. לא רק זה אמרו, שכל דעת רבנותם בא רק 200 שנים האחרונות. יש מכתב בספר דבר בעתו את הרב גנות שברי, מישהו אומר לו, שמע, דעת רבנותם, לא הייתה ככה, רק פתאום התחדשה 200 שנים האחרונות. זה חלום פרעה אחד הוא, זה לא נכון. למה לא נכון? יש כבר רבי יעקב פרג' מהמה, חכם גדול במצרים, בן דורו של בעל גנת ורדים, נולד בשנת 5000 תו, סמוך לפטירת מרן, מרן נפטר שן למדי, או 65 שנה אחריו, אשתו תשובה ארוכה שרוצה להחמיר כמו רבנותם, מוצאי שבת. אשתו אמרה לו, לא פענו, החמרנו. אמר, לא רוצה לשמוע לי, מה נעשה לה? אבל הוא תפס עקר כמו רבנותם. היא לא באה לארץ, בראה את המציאות, תחשי עמודי. לפחות חכם, רבי חיים אבו אל-עפיה, שאמרו מזרע דוד המלך, שהוא גזר ועירו איזמיר, ככה מביא רבי חיים פלאג'י, שאף אחד לא יעז לעשות מלאכה מוצאי שבת על עבור 4 מילים, כמו רבנותם.
אבל המציאות היא לא כמו רבי נותן, לפיכך אלה שלא עושים כמו רבי נותן, הדליחו, אתה יכול לברך עליה. אני פעם ראשונה שמעתי את הרב עליו שלום, שמעתי אותו בתשעיל המתגימן. היה נותן שעורי במשד, והוא יודע לדבר, הרב, אפשר לגעת קרצולה. הוא אומר, רבותיי, תדעו לכם, אם רבי נותן היה בסנהדרין, היה דן כולנו ברמלן, חייבי מסחילה, חליל שבת. למה? כי הוא אומר שהשבת לא מסדרה כעב ארבעה מילים, 72 דקות מהשקיעה. איך לא יכול לעשות דבר כזה? כל אחד רשמתי, אפילו שאבא כתב אחרת, אמר לא אכפת לנו, אנחנו עושים כמו גאונים, דורי דורות וכו' וכו'. אולי אבא לא ראה את כל הראשונים. אתה פותח את בי עומר, חנך בסמא כפנף, ולך עשרים ראשונים. סמק וסמק וארת בעבר, בעברת בעבר, שבעבר, ראש ו... מי יכול לעמור לפני עשרים ראשונים? אז היה אז פורים, כמה שאני זוכר, מוצאי שבת, אין פעלים בתכנסי לתוניסאים בפרדס קאץ, צריך לברך על מאורי האש, נחרו את המגילה. לא, עוד לגר בנתן. יהודי אחד הרשם מהם, צדיק, עובד בדואר. הוא יחיד כמעט בין כל התוניסאים שהוא מגדל זכן. ואבעד מגדל זכן הזה, ואבעד. היום ברוך השם זה חשור דרי. אז מה פתאום? אנחנו בדורותינו, לא מודה רבי נותן, אני הולך לעבודה בדואר, איך אני אעשה? אתה מה אני אעשה לך? אעשה לך. הרי שמעתי דברים כאלה, איך נוכל לעשות את זה? אילו ידעתי שהרבי עצמו מברך על הנר שהדליכו אחרים, ואילו ידעתי שאפשר לעשות מגילה גם בלי להדליך איש. רבי משה לוי כותב דברים של טעם, אתה יכול לברך על מגילה במוצאי שבת בלי נרות. כאשר לא היה חשמל, אז זה בעיה. עכשיו שיש לנו חשמל, אתה יכול לברך על המגילה בלי שום בעיה. אז לא היינו מתווכחים ומתפלפלים. עקר הוא שמנהג רבינו תם עושה שבת, זה חומרה בעלמא. ומי שאומר שלא הבינו את רבינו תם רק הדור הזה, זה לא נכון. הרמב"ן הבינו את רבינו תם כמו שכולנו מבינים. הרשב"א הבינו אותו דבר. הר"ן הבינו אותו דבר. מגיד משנה הבינו אותו דבר. הרדב"ז הבינו אותו דבר. פרח חדש הבינו אותו דבר. דברים האלה פשוטים ברורים. אי אפשר להפוך את העולם פלפולי הבן. לא צריכים לכבד. זה אמנם חומרה, אבל רבינו תם כפשוטו. ואומר הרב יוסף שוורץ, החכם גדול בדברים האלה, רבינו תם, שפט למראה עינם שמה. ועכשיו עושים קבלת פנים לכל בני הישיבות שעכשיו מתחילים ללמוד. צריך לומר להם, תדעו לכם, שהתורה מכילה כל החוכמות שבעולם. תורה יש בה כל יופי וכל טוהר שבעולם. הרמב"ן כותב בהקדמה שלו, דעתי קטנה למול התורה יותר ממה שאני לעומת הגלגל הגדול שמסובב כל הכוכבים. יש ביטויים שם מאוד יפים. כשלומדים תורה, יש לך כל הידע שבעולם נמצא בתורה. הרב אוירבך עליו שלום, הולכים שם לרופאים, חוץ לארץ ישתלם, אחרי כמה חודשים באים אליו, אומרים כמה למדו, מיידו, מתחיב אותם בשאלות, מתי הרב הבין? לקחנו 6 חודשים, אמר לי, לקח 6 דקות, מספיק. דקה אחת שלו, כנגד חודש אחד שלכם. ארוגת שובר, היה גאון גדול. פעם נפגש עם ביאליק, שהוא היה חילוני, אמר, מהמוח של ארוגת שובר, יכולים לעשות שני אינשטיינים, שתיים אינשטיין. ויש גרסה אחרת, 10 אינשטיינים. אינשטיין עכשיו, התנ"ך הכי גדול בעולם. תורה, לא יודעים הכל. ולא לחשוב שלא מבינים תורה, מאיפה תבוא פרנסה. אל תאמרו כך. הרב עובדיה היה הבחור הכי עני בפורת יוסף. ככה סיפר הבן של רבי דוד שיבר. היה הכי עני בפורת יוסף. אחר כך מלכים שערים לפתחו. אחד הביא לו פעם מזוודה שיש בה מיליון דולר. איך הביא לו מיליון דולר? 100 כפול 100 כפול 100. 100 חבילות. של 100 שטרות, כל שטר 100 דולר. 100 כפול 100 כפול 100 זה מיליון בדיוק. אמר, תכניס אותי לתנועה שלך, מקום שלישי. אמר, קח את הכל. לך שלך. מה אתה, קונה אותי במיליון דולר? לא, זה לא שווה כלום. זה לא שווה כלום. הרב משאש מספר, כשהוא גמר חוק לימודיו בישיבה, חבר הלכו לצרפתית. אחד נעשה רופא, אחד נעשה מהנדס, אחד נעשה עורך דין, עוד היום בנוב לעמוד, עוד ראשי דמות עורך דין. והוא נשאר בתורה. בא אליו רבי רפאל בבאס,
מארץ ישראל, אמר לו, תשמע, אתה תקח תלמידים, תלמד אותם, אני אשלם לך בחודש $700. $700? נגיד. הלך למחרת לבית הכנסת, פתח את האחד, אמר, רבונו של עולם, זה השכר שלי, שישבתי ולמדתי תורה, שיתנו לי $700 בחברה, מקבלים אלפים, זה מגיע לי? זו תורה וזו שכרה? זהו. למחרת חזר אליו לבד. אמר לו, תשמע, החלטתי לתת לך $2,000 בחודש. תורה אינה עוזבת את לומדיה. מי שלומד תורה יעלו מעלה מעלה. הגיע הזמן שיבואו ראשי ממשלות ונשיאים, לא רק נשיא המדינה שלנו, ריבלין, יבואו נשיאים של כל המדינות. מה התורה אומרת? מה ההלכה אומרת? התורה תעלה מעל כולה, כי התורה יש בה כל האמת שבעולם. כל מי שסוטה מהתורה, אחר כך משלם על זה. אז נזכיר, לומד תורה, תוך אהבה, תוך נחת, תוך בריאות, והשנה הזאת היא שנה מבורכת לכל עם ישראל. אמן כדרך. אורך ימים ושנות חיים. שברך, אבותינו אוכלו לשם, רואה סלמד ויברך את כל השומעים, כל המשתתפים בשיעורים של כל ברמה. דרך אגב, כל ברמה עושה עשור מאז הפסד שלו, עשור ועוד עשור ועוד עשור עד בית המשיח. גם כשיבוא משיח, ישמיעו אותי בכל ברמה. משיח הגיע, כל ברמה מספר. לא רק כל ברמה לשמע דברים לא טובים, כל ברמה לשמע גם דברים טובים. כאלה גולשתי, מה? מירה וימינו, אמן ואמן. בחלליה, ברך שאומר. צריך לשמור חוזקות ישראל לפיך. רבי אדיר.